שלום, היי, מה קורה? שלום, מה נשמע? להתחיל? טוב, לא אכפת לי מהתשובה שלכם. טוב, לא אכפת לי כל כך. מה לא היית אומר שאתה זוכה בלוטו? אני לא הייתי אומר, מי שטוב לו ושמח שיפליץ, כי אני פיל כחול. חברים, אני פיל כחול. אני לא הייתי אומר, אבל למה להעיר אותי באמצע השנה? אז מה זה משנה אם זכיתי ב10,000,000,000 שקל? מה לא היית אומר כשאמא שלך בהיריון? אני לא הייתי אומר, לא הייתי אומר, כדור הבדולח שלי צופן שזה תאומי. יואו! אם ככה, זה אומר שאני אוכל לא להגיד יהיה לי עם עוד מישהו לריב. מה לא היית אומר שחבר שלך מת? למה? אתה אמרת שתדבר איתי על עשיתי, אבל אתה לא. טוב. מי בא לדוקים? אני לא הייתי אומר, בוא נזכר בכל הרגעים הרעים שהיו לנו. היום שרבנו בכיתה ב' היה כל כך יפה. מה לא היית אומר כשאתה פוגש מפורסם? אני לא הייתי אומר, שמע, אתה יודע שאני ממש לא מעריץ אותך ואני שונא אותך בכל ליבי, לא אכפת לי ממך ואמן תלך לי. מצונזר. אני הייתי אומר לו, יא בן של... וגם... בוא נקווה שאתה טוב. אוקיי חברים, כמעט שכחתי. עכשיו קודם כל, ולפני הכל, תנו סאב, לייק, פעמון ותגובה, ובתגובה אם אפשר ללמד אותנו איך עושים את העריכה, פה, או שם. אז תודה טובה. רק שתדעו, זה ממש פוגעני. אתם יודעים? פעם אנחנו עשינו משהו, וחבר שלנו שכח לשים לייק, ותנחשו מה? הוא מת. החבר שלו מת מזה! טוב, די חלאס עם זה, די. טוב, תרשמו לערוץ ויאללה ביי.